אז מזל טוב, ספר חדש, ספר שמות, בתחילתו פרשת שמות, והכל פרשי כזה, ומרענן, ומרגש, ומשמח. אני מקווה שנרגיש ככה גם בתחילת ספר ויקרא, מקווה שאתם תבואו, מקווה שאני אבוא. בכל אופן, אנחנו בחומש באמת חדש ומרגש ומיוחד, והפרשה הראשונה בינינו, דוגרי, היא פרשה שכולנו די מכירים מהגן, את המרכיבים הבסיסיים שלה. לא למדתי בגן דתי, למדתי בגן רחל, ברמת השרון, ואת הכל, את הבסיס, יש לנו, והוא די משותף. בני ישראל במצרים, נכון, פרים ורבים, יש שם לפעמים שישה בקרס אחת, כן, שישייה נולדת לפעמים, מרוב שהם מתרבים, והם גם מתבססים וגם נדבקים שם לאדמה, הגלות אולי, הגלות נהיית קצת מתוקה וקצת טעימה ונעימה כזאת, ואז פרעו מתרגז. אפשר להגיד שזה השד הדמוגרפי, התחזיות הדמוגרפיות הראשונות, היהודים האלה הולכים להיות רוב, זה מרגיז אותו, והוא מתחיל את ההבה נתחכמה לו, את העבדות, והם מתחילים לבנות פירמידות, את פיתום ואת רמסס, וכאשר יענו אותו, כידוע, כן ירבה וכן יפרוץ, עבודה קשה בפרך, בחומר, בלבנים, ואז מופיע מה שנדמה לי שהוא סירוב פקודה ראשון בתורה, באות המילדות, שפרה ופועה, ויש דגל שחור שמתנוסס מעל הפקודה של פרעו, כל הבן הילוד היאור התשליחו, והם לא עושות את זה, שפרה ופועה, הם מסרבות פקודה למלך פרעו, ואז משה, מתוך אותה דבקות בחיים של היהודים במצרים, משה נולד, משה בטבעה, עם כל מה שכולנו יכולים לדמיין כל דבר, נכון? אתם מדמיינים עכשיו אנשים חוטפים שוט בפירמידות, ומדמיינים את משה בטבעה, ומדמיינים את פרעו הרשע, ואת בת פרעו שמגיעה ושולחת יד ומושה אותו, ואיך משה גדל בארמון, איזה קטע. פרעו שכל כך מפחד מאותו מושיע של עם ישראל, בסוף מגדל על ברכיו את אותו מושיע ולא יודע מזה. ואז משה יוצא מהארמון, קצת רואה בסבלותם של האחים, ומתערב, הוא לא יכול לראות רשע, הוא לא יכול לראות אלימות, הוא מתערב בזה, ואז הוא צריך לברוח מפני פרעו, מתחתן עם ציפורה, הבת של כהן מדיין, והוא תמיד רואה צון, זה מתחיל עם הגדי הקטן, זה גם סיפורים כאלה של ילדות, איך הוא דואג לגדי הכי קטן, לשה התמים הזה שבורח מהעדר, והוא קצת חלש וצולע, ובעצם כל החיים שלו משה נשאר רואה צון, אנחנו הצון שלו בהמשך, עם ישראל, אבל זה שוב איזו תכונה כזאת של מנהיגות מהרגע הראשון, ואז עוד מעמד שכולנו כבר דמיינו בחיים, הסנה, הסנה בוער ואינו נעוקל, משה עומד מולו ורואה איזה לבת אש כזאת, של נעליך מעל רגליך, משהו מאוד מיוחד, ואז הוא מסרב לשליחות הזאת, הוא לא מסכים, אני כבד פה, אני כבד לשון, אני מגמגם, איזה מנהיג לא קריזמטי, מגמגם בין 80, מישהו היה לוקח היום, מגמגם בין 80, מתחיל להנהיג עם. ואז קורא נס, עם הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה האיש שלי, אתה האיש, גם אם אתה לא רוצה, וקורא נס עם הנחש שהופך למטה, ועם היד שנהיית מצורעת, ושוב היא לא מצורעת, והיחסים עם אהרון, הנה אהרון אחיך מגיע, לכו על זה ביחד, זאת משימה של שניים, של משה ואהרון, ומאותו רגע, כשאהרון באמת שמח במשימה של משה, הם ביחד, הם הולכים לפרעו ביחד, עם כל זקני ישראל שמצטרפים אליהם, והם אומרים לפרעו, שלח את עמי, אבל פרעו לא מסכים, הוא רק מכביד את השיעבוד עוד ועוד, והעם זועק. זה היה תקציר של הפרשה, בסיומה הקדוש ברוך הוא מבטיח להושיע, אבל השיעבוד הוא ממש בעיצומו, זה ממעוף הציפור כל פרשת שמות. ברמת הגן, ברמת הסיפור, הטכני, הפרטים שדי כולנו מכירים וזוכרים אותם. מה אפשר ללמוד מפרשת שמות לימינו? אין סוף דברים. אני בחרתי שלושה דברים שמאוד דיברו אליי, אולי בפרט השבוע, ודברים שדיברו לפרשנים לאורך כל הדורות. לא המצאתי אותם, אבל שלושה מסרים מתוך פרשה שיש בה הרבה הרבה יותר. אבל שלוש נקודות שננסה להתמקד בהן הערב. הנקודה הראשונה, ואל תיעלבו, אנחנו לא נורמליים. אנחנו עם לא נורמלי. אם אתה קורא את פרשת שמות, אתה פשוט מגלה שזה לא מסתדר בשום תבנית מוכרת הדבר הזה. זה הכי הפוך מאתוס של עם רגיל. היינו לפני כמה חודשים בליטה. גם, עניין נורא מעניין, הזמינה אותנו לשם קבוצה של סטודנטים ישראלים שהם לא התקבלו ללימודי רפואה בארץ, אז הם הלכו ללמוד רפואה בחול, רפואה ורפואת שיניים, בקובנה, ויש להם שם מועדון הסטודנט הישראלי של קאונס, ככה אומרים את זה שם בליטאית, אבל של קובנה.
ומועדון הסטודנטים הישראלי הזה, אז הוא מין מועדון כזה, יהודי ישראלי, מין פינה של בית, כן? משקדי מרק ועד קידוש, דרך הרצאות של מרצים ישראלים, אז הם הזמינו אותנו לעשות איתם שם שבת, ובאמת היה מאוד מיוחד. והתרשמנו לא רק מסטודנטים לרפואת שיניים, אלא בכלל מליטה, כבר עשינו איזה יומיים בליטה. וזאת לאומיות קלאסית. כשקראתי את הפרשה השבוע, בדיוק חשבתי כמה אנחנו עם לא נורמלי, אז הם עם נורמלי. ליטה זה, יש את הדגל ויש את ההמנון, וטוב, אחרי השנים, כמובן כחלק מברית המועצות, אז בכלל, הלאומיות, אבל זה, הם גאים בלאומיות שלהם, וזה נורא מסודר, הם היו שם מדורי דורות, שם הם התחילו, שם הם גם יסיימו, זה המנון ודגל וסמל ושפה, והם עם, זה נורמלי, מדינה עם בירה וכולי. והסיפור שלנו פשוט מתפתח אחרת לגמרי, זה לא כאילו, לא כל כך חלק ממשפחת האומות. קודם כל, מי בכלל מגלה לנו שאנחנו עם? מי בכלל אומר לנו, אתם, תשימו לב, אתם עם. ראשון שאומר לנו שאנחנו עם, הוא פרעו. ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. זו הפעם הראשונה שאנחנו מזוהים כעם. היינו משפחה, יעקב מגיע למצרים, 70 נפש, משפחה גדולה, חמולה, אבל זה לא עם. בספר הזה אנחנו הופכים משפחה לעם, אבל מי אומר לנו את זה? מי שם לב למאפיינים הייחודיים של העבדים המוזרים האלה, השונים כל כך, בשם ובלשון ובשפה ובתרבות. כל הזמן יש תיאורים, גם איך מצד אחד התחילו להתבולל קצת במצרים, וגם איך מצד שני שמרו על הייחודיות, שמרו על ה... כן, אנחנו נבדלים, אנחנו לא רוצים לראות כמוכם. והראשון שאומר את זה, שימו לב, הוא אומר את זה אל עמו, כן? אל העם שלו, הוא יודע מה זה עם, הנה עם בני ישראל, כמובן הפעם הראשונה שאומרים אלינו שאנחנו עם, היא גם הפעם הראשונה שאומרים אלינו משהו רע, כעם כזה, לזה אנחנו גם רגילים. אבל זה לא כל כך נורמלי, ואיפה בכלל אנחנו מתחילים? מגילת העצמאות היא לא מקור שזה כיף לחלוק עליו, בעידן שבו אנחנו נאבקים על הזכות של מדינת ישראל לחיות כאן, אבל מגילת העצמאות מתחילה, לא נעים לומר, בעובדה לא נכונה. בארץ ישראל קם העם היהודי. לא נכון. בארץ מצרים קם העם היהודי. שם התחלנו, ולא צריך להסביר עד כמה ארץ ישראל חשובה לנו וכמה בה ניבנה באמת, אבל התחלנו, וכותב את זה גדול, אני חושבת, אוהבי ארץ ישראל, או מגדולי האוהבים שלה בדורנו, חנן פורט, בהקדמה שלו לספר שמות, הוא אומר, מגילת העצמאות מתחילה בעובדה שאינה נכונה, כי ארץ ישראל, הוא כותב, היא לא ארץ מולדת, היא ארץ בחירה. לנו היא מולדת, ברוך השם, כאן הולדתי וכולי, אבל היא לא ארץ המולדת של העם. שוב, אם אני משווה את זה לאומה הליטאית, הנורמלית, המסודרת, או לכל עם אחר, לא התחלנו בארץ שבה אנחנו הכי קשורים. התחלנו במצרים, בארץ מצרים קם העם היהודי. ומה המשימה של העם הזה? אוקיי, הוא רוצה לצאת ממצרים רק כדי להגיע לארץ ישראל? מהרגע הראשון אנחנו מדגישים שיש לנו עוד משהו. ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעו, אני קופצת כמה פרקים קדימה, אבל זה קשור הכל לתחילת העם שלנו, בוא אל פרעו ודיברת אליו, כה אמר השם אלוקי העברים, שלח את עמי ויעבדוני. גם את הנקודה הזאת, חנן מדגיש בתחילת ספר שמות, אנחנו לא לאומיות ריקה. זה לא רק שלח את עמי, זה גם ויעבדוני. כלומר, אנחנו רוצים לצאת לחירות, רוצים לצאת ממצרים, למה? ויעבדוני. יש לנו נטייה לשכוח הרבה מאוד פעמים סוף של פסוקים, כי זה נוח לנו. כלומר, קצת לסדר אותם ככה ולהשמיט. שלח את עמי, זאת סיסמה נפלאה, והיא ליוותה את המאבק של יהדות רוסיה, וזה יופי של ביטוי, כאילו זה מטבע לשון נפלא, אבל שלח את עמי ויעבדוני, זה הפסוק המלא. זה קצת כמו ואהבת לרחק עמוך. ואהבת לרחק עמוך, אני השם, יש פסוק מלא, זה, שוב, זה מצוין ואהבת לך כמוך, אבל יש סוף לפסוק הזה, והצניע לכת. אבא שלי למד בבית הספר הריאלי בחיפה, הסיסמה של הריאלי בחיפה זה מודפס עד היום על המעטפות שלהם, לוגו כזה, מאוד יפה, והצניע לכת, מצוין והצניע לכת. הפסוק המלא, ספר מיכה והצניע לכת עם אלוקיך. בילו, תנועת בילו המפורסמת שעלתה לארץ מהחלוצים הראשונים, בילו ראשי תיבות, בית יעקב לכו ונלכה, נפלא. סוף הפסוק, בית יעקב לכו ונלכה, באור השם, וכולי וכולי. כלומר, אנחנו, העקרונות הם יפהפיים, אבל צריך לראות את ההקשר המלא, והלאומיות, מסביר לנו חנן, היא לא לאומיות ריקה, היא עם איזושהי תכלית, יש לנו איזושהי משימה.
מסתכלים על כל הספר הזה, רואים עוד מאפיין מאוד מאוד מוזר של העם הזה. ספר שמות מספר לנו איך הולכות להיראות כל תולדותינו. כלומר, זה לא יוצא דופן מה שאנחנו רואים כאן, זאת הולכת להיות השגרה שלנו. זאת נקודה משמעותית, אם מסתכלים מספר שמות הלאה, 3,000 שנה של היסטוריה, למה, זו שאלה שצריך לשאול, אולי הייתי צריכה להתחיל בה, למה יצאנו למען השם לגלות מצרים? למה? יש לנו, אנחנו יודעים בעל פה גם מהגן להגיד סיבות, נכון? חורבן בית ראשון, שפיכות דמים, גילוי עריות, עבודה זרה. חורבן בית שני בגלל שנאת חינם. אנחנו יודעים להגיד למה היו כל מיני גלויות. אז למה הייתה גלות מצרים? יש פרשנים שבאים ואומרים לא, בגלל מכירת יוסף, שזה איזה חטא קדמון כזה בין האחים. יש פרשנים שאומרים כי הם קצת התבוללו שם יותר מדי והתחילו לשכוח מי הם, אז התחיל השיעבוד, כיוון שהם קצת נהנו שם בגלות הזאת. אבל זה הסברים, אבל הם לא באמת נותנים פשר לכל הסיפור העצום הזה, האפוס אפשר להגיד, כן, אקסודוס, כל הסיפור האדיר הזה. אז למה הייתה גלות מצרים? אתם מכירים פוליטיקאים שאומרים לא זאת השאלה אלא, אז אני אגיד את זה גם עכשיו, לא זאת השאלה אלא. השאלה היא לא למה, השאלה היא לא למה הייתה גלות מצרים, השאלה היא למה, למה הייתה גלות מצרים, והקדמה שלו, שוב, שהיא הקדמה מאוד משמעותית שמפענחת לנו את ספר שמות, חנן פורט מסביר כך, המפתח להבנת טעמה של גלות מצרים נעוץ בגישה שונה מן היסוד. לא הגישה שאומרת, טוב, והחטא של יוסף, טוב, הם קצת שינו את לשונם ואת שמם, והם קצת נטמעו, לא, צריך גישה אחרת. אין לבקש לה סיבה הנובעת מחטאי העבר, אלא תכלית המכוונת כלפי העתיד. השאלה אינה מדוע גלו ישראל למצרים, אלא לשם מה? מהו היעד ומהי המגמה? ריבונו של עולם, הצופה ומביט עד סוף כל הדורות, יודע ועד כמה גלויות עוד תעבור ומה זו, וכמה פעמים תגיע עד שערי מוות ותשאל את נפשה למות. לפיכך, כבר בעת לידתה, נוטל הוא מזרק ענק, זה דימוי שהזכרנו אותו גם בעבר, נוטל הוא מזרק ענק, הוא מזריק לזריקת חיסון, המכילה חיידקי גלות ועבדות, איסורים וייאוש. נסיוב זה, ששמו גלות מצרים, נועד לחסן את האומה עד סוף כל הדורות, ולהחדיר בקרבה את ההכרעה, כי יכול תוכל לכל הצרות ולכל הגלויות, והגאולה, גם אם תתמהמה, בוא תבוא. אנחנו מקבלים חיסון שהוא כאילו בתוך ה-DNA הוא כבר צרוב לנו לכל הקשיים. פה יהיו גזרות ושם תהיה שואה, ופה יהיה טרור ויהיו מלחמות. ובוא נגיד, אם אתה מחפש את העם שהשמנת מרוחה, איפה שכאילו הקצפת, אולי תלך לעם אחר. ההיסטוריה שלנו לא, היא לא הכי כיפית, אבל צרוב בנו ה-DNA הזה מתוך גלות מצרים. אני חושבת שחנן משתמש במילים מאוד מאוד גבוהות. אם נוריד את מה קיבלנו מגלות מצרים, קיבלנו מטבע לשון שכולנו מכירים, והוא מאוד מאוד עמוק, הוא כאילו שיר, והוא פזמון, והוא קליץ כזה, כתב את זה מאיר אריאל, זה שיא העומקים. עברנו את פרעו, נעבור גם את זה. תחשבו, זה משפט כאילו, עברנו את פרעו, נעבור גם את זה, זה כמו המחיר נמוך מדי, מכשירי חשמל, זה כזה, לא, זה כאילו כזה, משפט כזה, כאילו, לא איזה משהו שאתה, אוקיי, כן, לא יודעת, הקיץ הזה תלבשי לבן, לא, נעבור, כאילו, עברנו את פרעו, נעבור גם את זה, זה הכותרת של ספר שמות, קחו את זה לעתיד, עברנו את פרעו, תחשבו מול כל דבר שאתה, זה משפט מאוד מאוד עמוק, בכלל לא, זה סיפור מעניין, מאיר אריאל היה צנחן, והוא כתב את זה בגלל שיר אחר של יחיאל מואר בתשח, שהוא כתב שיר מאוד מאוד, היום היו פוסלים אותו על פשיזם, שיר שהוא כתב ב-48 לכוחות הלוחמים, עברנו את תשח, נעבור את מיצרי טיראן, משהו מאוד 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 לוחמני, ואז הוא שמע את זה וגלגל את זה לשיר שלו, של עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. אז זאת התכלית של ספר שמות, לבוא ולהגיד לנו, אתם עם לא נורמלי, אבל עברתם את פרעה, נעבור גם את זה, יש פה איזה סיפור שמתחיל. הפער הגדול
אם נסיים ככה את, יותר את ההקדמה, את המקרו של הספר הזה, הפער הגדול שהתגלה לאורך כל הספר, זה בין הגובה של הדרישות, הקדוש ברוך הוא מתחיל להציב פה יעדים, נכון? אנחנו מכירים, איך זה הולך? והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי, והבאתי, ממלכת כהנים, גוי קדוש, אור לגויים, עם סגולה, עם הספר, מה שאתם רוצים, you name it, השאיפות בשמיים, מול המגמה האלוקית הגבוהה שמתחילה להתגלגל פה, כן, שמתחילה להתניע, מנגד אנחנו הולכים לפגוש את המציאות האנושית הכי ירודה, הם רעבים והם צמאים והם מבואסים והם מקטרים ומעצבנים והם קטנים, קטנטנים וקטנוניים, הולכים להתגעגע לבצל ולשום, אל תשאר, כאילו אנחנו יודעים מה עוד צפוי לנו, ממעמד הר סיני לחטא העגל, נכון? מקריאת ים סוף אל המרגלים ועוד ועוד. אז כל זה מתחיל להתגלגל פה וילווה אותנו גם בהמשך, בין הפסגות לבין נקודות השפל לאורך כל ההיסטוריה. הבנו בגדול מה תכלית הסיפור. עכשיו, מה עוד הפרשה יכולה ללמד אותנו? כשאתה קורא את הפרשנים על הדור הזה של מצרים, אתה ממש רואה דברי שבח ודברי גנאי. מצד אחד אנחנו יודעים שלא שינו את שמם, לבושם וכולי. בדיוק השבוע הייתי עדה לאיזה ויכוח בין, אפשר להגיד חילוני לחרדי, השאלה מפורסמת, למה אתם לבושים ככה? למה אתה לבוש ככה? אברהם אבינו לא התלבש ככה. שחור, לבן, חליפה, עניינים, לא לבש כזאת מגבעת אברהם אבינו. ואז הוא אמר משפט נורא מעניין, יש תמיד את הוויכוחים האלה, לא נכנס לזה. אבל הוא ענה נורא יפה, הדוס ענה לו, תקשיב, אני לא יודע מה אברהם אבינו לבש, אני רק יודע דבר אחד, הוא הסתכל איך התלבשו כולם בדור שלו, והתלבש הכי הפוך מזה. כלומר, אני לא אמרתי ככה, אבל הוא הסתכל מה היה הטרנד, שלא שינו את שמם, את לשונם ואת לבושם. אני מסתכל מה כולם, ואני אחרת. וזה ממש המון פרשנים אומרים, ככה עם ישראל הצטיין שם עם השמות העבריים, ועם השפה שלו, ועם המנהגים וכו'. ומצד שני, אתה רואה הרבה דברי גנאי על הדור הזה, שכאמור, התחיל להתבולל, והפסיק לשמוע על הרבה מאוד סימנים שמזהים אותו, ו-80% ממנו, 80%, 4 מכל 5, זה המקורות אומרים, לא יצא ממצרים. נגיע לזה בפרשות הבאות. 80%, זה מספרים שואה. 80% נשארים שם ורק 20% יוצאים החוצה. אז בין זה לבין זה, ככה, תוך כדי שאני השבוע הלכתי עם הפרשה ועם החומר של השיעור, הגעתי באמת למסקנה השנייה שלנו מהפרשה, לא להתייאש מהדור. מה זה אומר? המורכבות הזאת, היו בעיות ותקלות בדור ההוא, והוא היה דור של גאולה. ויש בעיות ותקלות בדור שלנו, זה בוודאי. אני חושבת שהפרשה אומרת, אם תחכה לשלמות, זה לא יגיע אף פעם. צריך לעבוד עם מה שיש, עם הדור הזה, לא לחלום על איזה דור אידיאלי, לחלום, אבל לראות נכוחה מי אנחנו ומה יש מולנו. ואת השיעור הכי טוב, כל השבוע ככה הלכתי עם זה, עם הרעיון הזה, וחיכיתי, סיפרתי לכם פעם, אני הולכת עם רעיונות ומחכה שיפול איזה סיפור, ייפול איזה משהו שיגיד לי, טוב, זה, כן, זה הכיוון. ואתמול, באמת נראה לי זה באמת משמיים, אתמול קיבלתי שיעור ממש יפה על הנקודה הזאת של לא להתייאש מהדור ולהסתכל על הדור הזה כמו שהוא, וזה קרה לי במקום הכי לא צפוי שיש ביציאה מאולם ג' בבית המשפט העליון, אתמול ב9:30 בבוקר, במשפט הולילנד של אולמרט ולופוליאנסקי וכל החבר'ה. אני שנים מלווה את פרשיות אולמרט, זה מסוג הדברים שאתה יודע שהלכו איתך לבית אבות, כאילו אתה יודע שב-2072 בפרשת המעטפות של הזה עוד יהיו ערעור על הערעור של הדיון הנוסף וכולי, אבל בסדר, זה ככה, ובאמת הרבה מאוד שנים והרבה מאוד משפטים, ואני מסכמת, כיוון שאני חנונית, כנראה מפילים עליי את המשימות האלה בחדשות, כי אתה חייב לסכם, אתה לא יכול לבוא ולסמוך על עצמך. אני לא יודעת אם אולמרט מחזיק טוב, כאילו מחזיק ראש, מה שנקרא, לא מתבלבל מרוב פרשיות. זה באמת, באמת סבור, איפה כל דבר, מה הסטטוס של כל פרשה? אז אני יושבת תמיד בבית לפני זה, ומסכמת לי ראשון טורס, טלנסקי, מעטפות הכסף, מרכז ההשקעות. עכשיו יש פרשה חדשה של השיבוש. זה ממש עבירה גוררת עבירה, כי בעצם שיבוש חקירה תוך הקלטות של שולה זקן זה עוד פרשה חמישית, כיוון שאתה מנסה לסגור פרשות ישנות, הופ, כאילו, ניסית, הקלטות
האלה כבר יוצרות עוד חקירת משטרה, זה עדיין בפרקליטות, האם לפתוח או לא לפתוח שם, כאילו להגיש או לא להגיש כתב אישום, זה לא מעניין אתכם, זה בסדר. אני יושבת בבית ומסכמת, מסכמת, אלנסקי נמצא בערעור, וזה נמצא, זה ערער על, הפרקליטות מערערת, לא, פה אולמרט מערער, פה זיכוי, פה הרשעה, הילדים שלי באים, אמא, את לומדת למבחן, כאילו מה נסגר, זה נראה כזה שאני מכינה שליפים כזה, ליום עצמו, כזה, טלנסקי, זה, זה, זה. ואז אני מגיעה אתמול בבוקר לעליון, לבית המשפט העליון. כמובן שאם יש הכרעה בתשע וחצי, אז אנחנו רוצים להתחיל שידור בתשע. וזה לשדר הכרעה משפטית, זה אחד הדברים הכי מוזרים בעולם הטלוויזיה. נגיד שאוקיי, בתשע וחצי ייכנסו שופטים לאולם ויגידו בשתי דקות את פסק הדין. מה אפשר להגיד מתשע עד תשע וחצי? אם כן, יונית, אולמרט יזוכה היום, ייתכן שהוא יורשע? ייתכן גם שיקלו בעונשו, ייתכן שלא. בוא תסביר, חצי שעה, אתה מביא פרשנים, ומביא שופטים בדימוס, ומביא עורכי דין, וכאילו, אז תסריטים, עכשיו רגע, בואו, עוד חצי שעה נדע, כאילו, לא חגינו, מה עכשיו על הבוקר ציון אמיר, הרגע התעוררנו, מה קרה? לא, אולי ככה ואולי ככה ואולי ככה, חצי שעה בכיף, אנחנו כזה מריצים תסריטים, וכזה מדברים על מה אולי, ומה פה, ומה שם, אין בעיה, בכיף, זה כאילו עד התשע וחצי, אבל מה הקטע הכי גדול? בתשע וחצי נכנסים שופטים לאולם, ברגע הכי אנטי-טלוויזיוני שיש. מערכת המשפט בישראל מסרבת להכניס מצלמות לאולם בעת הקראת פסקי דין. כמובן בעת הדיונים, יש לזה רציונל מסוים. לא לעשות את זה שואו, רק זה חסר לנו כאילו ריאליטי, וגם שם עורכי דין יתחילו לעשות כאילו... יש בזה הצדקה מסוימת. מצד שני, ברגעי ההכרעה, אנחנו מגיעים למצב שבו בעצם שופטים פוסקים, ומה שקורה בעולם התקשורת בחוץ, הוא תחרות הקלדה. יושבים אנשים בתוך האולם, מלא כתב, לנו היו שניים, עזרי אמרם ואסף יחזקאלי, הם באים כל הלילה, הם עושים ככה, מתאמנים וזה, באים, מתיישבים. עכשיו, אחד יושב על וואטסאפ ועל טלגרם, השני יושב על גוגל גרופ ועל עוד איזה תוכנה, מלא תוכנות כאלה של רשת, שאם אחת טיפול, אז אני אכתוב בשנייה, והם מקשיבים לשופט, איזה דבר הזוי. אני, נגיד, אני וגיא פלג עשינו את המשדר מחוץ לאולם, הם יושבים מעבר לקיר, אבל לא, מצלמות לא יכולות להיכנס. הם מקשיבים לשופטים, דממה. אני וגיא פלג יושבים מול מסך, ומקריאים את מה שהם מקלידים לנו מבפנים. שזאת שיטה מאוד מתוחכמת, באמת מאוד מתקדמת, מאוד מתוחכמת, אין שום דרך אחרת, כאילו, אני באמת לא מבינה. עכשיו, זה גם, זה יוצא כל כך מוזר, כי כמובן שבית המשפט לא עובד אצלנו. מה אנחנו רוצים לדעת? אם אפשר, בבקשה, כבוד השופט ג'וברן, הוא היה אתמול הנשיא, תן לי את הכותרת, כאילו, אולמרט, תעפנו לו את הווחד אישום הגדול על שוחד, אבל הוא הולך לכלא, הוא הולך שנה וחצי, ראש ממשלה הולך לכלא. אתה מוכן לתת לי את זה? אני עובדת, אני צריכה להגיד את זה בחוץ. לא. נאשם מספר 1, הלל צ'רני. מה עכשיו הלל צ'רני? נאשם מספר 2, מאיר רבי. נאשם מספר 3, זה וזה. נאשם מספר 4. מה שיפה אגב, זה לראות עולים וותיקים ודתיים וחילונים וחרדים וספרדים ואשכנזים, כאילו כזאת אחדות. באמת, אם יש מטרה משותפת, רק צריך מטרה, תראו איך העם שלנו מתאר. אתה מסתכל על הספסל נאשמים, אתה אומר, זה פסיפס מרגש. פשוט מרגש. איך אנשים מתאחדים למען מטרה, וככה הולכים בכל הכוח, וכולם ביחד, ובאמת לא מקפחים שום איזה נציגות יפה ככה, באמת התרגשתי. אז הם עובדים ומקריאים את כל השמות האלה שלא בדיוק מעניינים איזה, ומקריאים ומקריאים ומקריאים, ואז בחוץ, אני וגיא פלג, משהו צריך להגיד, אז אני מתחילה, גיא, אתה חושב שלפי זה שהקלו עם צ'רני, האם אפשר להשיג משהו על אולמרט? לא. לפי זה ש... כלומר, ומנחשים ומנחשים, ובסוף מגיעה ההחלטה. ואנחנו ככה מקריאים אותה, שהיא גם מורכבת. הציבור בסופו של דבר רוצה בומבה, רוצה ראש, רוצה להבין. וההחלטה של אתמול היא מורכבת, היא לא כותרת חד משמעית. ביטלו פה את האישום המרכזי של עד המדינה, מי שטיפה בקיא במשפט, זו טלטלה מטורפת. כלומר, כל אותם חצי מיליון לא היו. מצד שני הכותרת היא, ראש ממשלה הולך לכלא. אז זאת הכותרת... כאילו, אוקיי, זה תתפלפלו, אתם המשפטנים, זה לא מעניין, שורה תחתונה. אבל יש כאן, משמעויות יותר מורכבות, אבל למי יש זמן בכלל, תגידו, אתם יודעים שפסק הדין הוא 950 עמודים.
בהצלחה, מה שנקרא, 950 עמודים, ואנחנו מקבלים מהר תקציר. איך שזה נגמר, הדוברת, יש כזה דוברות בתי המשפט, הם מהר עוברים בין העמדות של כל הכתבים ונותנים לנו תקצירים. תקציר זה 95 עמודים. אתה מתחיל לעבור על התקציר, קדימה, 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 מתחיל זה וזה, ותוך כדי אתה מחזיק את השידור, כן, אם כן, ואולמר כבר יוצא, והוא מגיב, והוא, והפרקליטות מגיבה, וזה זה. מתי אני קוראת את פסק הדין? בלילה, כאילו, אחרי שנגמרו כל השידורים, אני מגיעה הביתה, עכשיו בוא נקרא באמת, בוא נראה מה, מה באמת בית המשפט אמר. וקראתי. ומה שבעיניי מרתק הוא הפסקה הבאה, בדיוק, באמת, אני חושבת שזו מתנה פרטית לי, אני לא האמנתי שזה בכל הפסקי דין, חשבתי שזה ממש איזו סוכריה כזאת שרק בתקציר שלי. מה, ככה כולם, כאילו, ככה זה, ממש, ממש התרגשתי. זה בחלק שעוסק בלופוליאנסקי, שזה באמת לא פשוט, כל מי שמכיר וקצת נעזר או קצת יודע מה זה יד שרה, ודאי לא היה לו נעים, ובאמת אני הייתי מחריגה אותו מהסיפור הזה, כי מצד אחד נכון הוא הורשע, מצד שני שקל לא הלך לכיסו, הכל הלך ליד שרה, בניגוד לכל המעטפות שרצו בפרשה האגומה הזאת, וגם בגלל המצב הבריאותי המאוד קשה ולא פשוט שלו, השופטים בעצם החליטו על החלטה שהיא מאוד, מאוד מיוחדת. הוא קיבל, תחשבו מה זה, בן אדם ב-9:20 נכנס לאולם בית משפט, כשעל הכתפיים שלו 6 שנות מאסר. 9:35 הוא יוצא מהאולם בית משפט, 6 חודשי עבודות שירות. אז רגע, מי טועה? מי צודק? יש אובייקטיביות במשפט? יש איזו אמת מוחלטת? טעה השופט שנתן לו 6 שנים? טעו אלה שנתנו לו 6 שנים? זה אותו איש, אותו מצב בריאותי, לא השתנה, אותה מעשים, אותו סיפור. אותו סיפור, רק לפני כמה חודשים הייתי במחוזי עם 6 שנים, ועכשיו הנה אנחנו משדרים על 6 חודשים. ובתוך כל המורכבות הזאת, באמת של המקרה הייחודי שלו, השופט ניל הנדל. ניל הנדל, אחד משופטי בית המשפט העליון, הוא בוגר האישי ביוניברסיטי, כתב, פתאום אני רואה את הפסקה הבאה, וממש הכנסתי אותה לדף מקורות שלנו, לשיעור הזה, ממש על הדור שלנו ועל הדור של יוצאי מצרים, זה נראה לי מאוד מאוד קשור ומחובר. צריך רק להקדים שיש מקור, משהו כותב, יש מקור מאוד מפורסם, מסכת סנהדרין, אין בן דוד בא, כן, המשיח, אין המשיח בא, אלא בדור שכולו זכאי או כולו חייב, כן? או בדור שכולו זכאי או בדור שכולו חייב. אז איך אפשר להגיע, מה, נגיע לדור הכי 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 צדיק וטהור, נגיע לדור הכי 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 גועל נפש מגעיל מזופת, אז מה קורה פה? ואז מגיעים לפסק דין לופוליאנסקי, שוב, אדם שקיבל פרס ישראל, ולא צריך להסביר מה זה יד שרה, והשופט הנדל מסיים את ההחלטה של השישה חודשים, כן? שילדה את כולם, אבל אומר שהוא חייב להוסיף עוד פסקה, הוא חייב להתייחס למורכבות הזאת. וכך הוא כותב לנו. מבט נוסף על האדם שנענש. בעניינו של לופוליאנסקי, האירוניה אינה יכולה להישאר אדישה. מצד אחד, מפעל חייו הוא יד שרה, ארגון ששינה ללא הכר את הטיפול בחולים והנגיש אותו באופן שווה לכל נפש. הקמת ארגון זה ופיתוחו הוא מעשה שכולו חסד. מצד שני, עבירת השוחד בה הוא אשם נסובה סביב תשלום לאותו ארגון. את מילא לופוליאנסקי תפקיד בכיר בעיריית ירושלים, מעשה שכולו עבירה. על כך נאמר שכשם שאין בעבירה כדי למחוק את מעשה החסד, כך אין במעשה החסד כדי למחוק את העבירה. הדבר אינו מפתיע, שכן לופוליאנסקי אינו אלא בן דורו. פה הוא משווה, מביא את המקור הזה של הסנהדרין, והוא כותב, הוא כולו זכאי, גם כולו חייב. לא או. הוא מורכב, הוא עשה מעשים נפלאים, ועכשיו אנחנו מרשיעים אותו במעשים גרועים. האמור, כן, ההגדרה הזאת, הוא כולו חייב, גם כולו זכאי, זה לא המצאה לופוליאנסקי, האמור נלקח מהמסה הדור של הרב אברהם יצחק הכהן קוק, הרב הראשי האשכנזי הראשון של המדינה, שנפטר לפני כ-80 שנה, וכך כתב. במאמר הדור, הרב קוק כותב כך, דורנו הוא דור נפלא, דור שכולו תימהון. קשה מאוד למצוא לו דוגמה בכל דברי ימינו. הוא מורכב מהפכים שונים, חושך ואור משמשים בו בערבוביה. הוא כולו חייב, גם כולו
זכאי. ומסכם השופט הנדל, נראה כי האופן שבו תיאר הרב את דורו מתאים, ואולי ביתר סט לדורנו אנו. תוך פסק דין הולילנד שניתן אתמול בבוקר בבית המשפט העליון בירושלים, זה פסק דין לחברה, לא ללופוליאנסקי, שהוא מגלם אולי, לדברי השופט, משהו שיש בכל אחד מאיתנו ובפרט בדורנו. האם הדור הזה הוא הכי טוב שיש והכי מתנדב והכי עם לב רגיש וחם וטוב? אולי זה הדור הכי מגעיל והכי ציני והכי דוחה? גיס שלי היה אתמול באיזה משהו רפואי, הוא היה מול טלוויזיה, שזה מאוד נדיר אצל הגיס הזה שלי, שבאמת לא חי בכלל את התקשורת, את התקשורת הבעייתית. אז הוא היה אתמול מול טלוויזיה, בבוקר, ותוך כדי, והוא אמר, טוב, אני אראה משטר אולמרט וגיסתי משדרת וכולי, והוא כותב לי תוך כדי, אני לא, כאילו, יוצאים לפרסומות, כל פעם יוצאים לפרסומות וחוזרים מפרסומות. עכשיו, זה לא, כאילו, התגובות שלו, הוא כותב לי תוך כדי, אני לא מבין, זה באמת משודר עכשיו, אנשים רואים את הדבר הזה, ככה זה באמת תמיד, אז מה אולמרט, כאילו, מה הולילנד, מה שראיתי עכשיו יותר חמור על החברה שלנו, ממעטפות כסף. וזאת תפיסה של מישהו שבאמת לא, שנים, לא, בטח פעם אחרונה ראה גברת פלפלת אצל סבתא שלו. באמת, אני לא מבין, הדבר הזה משודר עכשיו בטלוויזיה, וזה רק הפרומו, כלומר יש תוכנית שלמה שזאת התוכנית, זה יותר על החברה שלנו, והם אומרים, החברה רקובה, אתם מקריאים אחר כך, החברה רקובה, החברה רקובה, החברה רקובה גם 5 דקות קודם. עכשיו, לא יודעת אם אני אכתוב לו חדשה, חזרה. אנחנו דור מורכב, כמו שכותב פה השופט, כמו שכותב הרב קוק, לא השופט הנדל. האם הפסקת הפרסומות מייצגת את הדור שלנו? האם סרטון השוקולד מייצג את הדור שלנו? או שמה חתונת משפחת ביגל עם 10,000 מי שבאים? או אולי החתונה של הימין הקיצוני עם אלי דוואבשה? או אולי שני נבחרי ציבור שפרשו רק בחודש האחרון, שני חברי כנסת פורשים בגלל הטרדות? או אולי אופר בנארי? יודעים מי זה אופר בנארי? שם יקום דמו. הוא רץ בשביל להציל את הרב ראובן בירמאכר בפיגוע בשער יפו, ביום רביעי לפני שבוע, ממש לפני שבוע. אתמול הייתי בניחום אבלים אצל משפחת בירמאכר, הם יושבים בטלסטון, וזה בן אדם באינסטינקט הכי הפוך מהאינסטינקט. אתה רואה מחבל, תברח, לא. הוא רץ כדי לנסות להציל אותו. השם יקום דמם, אז מי אנחנו? איזה מין דור זה? זה דור שמחכה לטלפון מהראלה ממפעל הפיס, זה דור שמתנדב לכל דבר ורק מעביר בוואטסאפים לתרום או להגיד תהילים, זה דור שכולו כמה חוזרים בתשובה וכמה חוזרים בשאלה, וכמה, מי הדור הזה? ומי הדור הזה, מה היה אומר הרב קוק על עם יהודי שמקים מדינה יהודית דמוקרטית? כמה התפתחנו מאז? הרב קוק כתב את מאמר הדור ב-1906. כלומר, שנתיים אחרי שהוא עלה ארצה, הוא עלה ב-1904. שנתיים אחרי שהוא פה, נמצאים פה בערך 100,000 יהודים באותה תקופה, מיליונים בחול, כלומר, על מי הוא מתכוון? והוא אומר, יש פה משהו מורכב, הציונות הזאת היא חילונית והיא כופרת, אבל היא טובה, וגם הדתי, והוא מסתכל על כל המציאות ויש פה משהו מורכב מאוד. מי הוא הדור הזה? מה הרוח שלו? היא טובה, היא רעה, היא מבלבלת מאוד. וכשאתה מסתכל, כשאתה מסתכל על המאמר הזה, ושווה לקרוא את כולו כמובן, הוא אומר שם שצריך להציע לדור הזה תשובות יותר גדולות, התורה צריכה להיראות פחות קטנה, יותר גדולה, זה, לא ניכנס לכל מאמר הדור, כן? אבל מה היה אומר רב קוק על דור שבו ראש ממשלה ונשיא של המדינה היהודית הולכים לכלא, כל אחד על פשעיו הוא, זה מורכב, זה לא פשוט. ומה הוא היה אומר על כל אחד מאיתנו? כל אחד יודע שהוא גם כולו זכאי וגם כולו חייב, ולכן כל כך יפה ששופט הנדל ראה את זה, כי זה לא משפט, זה לא להגיד טוב, אתה, כאילו, זה לא רק משפט, זה נשמה, והתמצית של זה אומר, הנה, זה אדם אחד, לא פוליאנסקי, אנחנו רואים את זה אצלו. אדם הוא לא רשע או צדיק, אדם הוא גם, כולנו גם וגם. וזה שהוא הזכיר את זה שם, זה נורא גם נתן לי, כי אתה בשידור, אגב, גם אולמרט, הוא לא רשע או צדיק, כל אדם עושה דברים טובים ודברים רעים, והדרך המשפטית לראות את המציאות היא מאוד קרה ומאוד לא נכונה. ואם נלך שוב מהדור הזה לדור של יוצאי מצרים, אז לא להתייאש מהדור, הדור לא, אף פעם לא יהיה מושלם, הוא כולו זכאי והוא כולו חייב, וזה סוג של מורכבות, שאולי זה נורא נורא תלוי גם בנקודת המבט, על מה אתה מחליט
להסתכל. ביקשו ממני בימים אלה לבחור את אירוע השנה של החדשות, עשו סרטון כזה לסיכום 2015 של החדשות של ערוץ 2, ובחרתי, דווקא בגלל החתונה, אותה חתונה אלימה עם הריקודים וכולי, שכמובן ניפחו אותה מעבר לכל פרופורציה, זה אירוע לא נעים, אבל בוא נגיד שהוא לא הדבר החמור והחריף ביותר במדינה כמו שעשו ממנו, אבל ודאי שהוא לא לעניין מאוד. אז דווקא על הרקע של החתונה הזאת, של ה-30 חבר'ה שכל המדינה מדברת עליהם, אני בחרתי באמת באירוע של אותה חתונה של משפחות ביגל וליטמן, 10,000 איש מגיעים לחתונה של זוג שהם לא מכירים. אתה מחליט אם הדור הוא כולו חייב או הדור הוא כולו זכאי. אולי אתה מחליט איזו חתונה אתה מגדיל, מה חתונת השנה שלך, כן? אז זאת הנקודה השנייה. אחרי שאמרנו בהתחלה שאנחנו עם קצת לא נורמלי, אנחנו מסתכלים קצת על הדור הזה שהוא גם קצת לא נורמלי, הוא כולו זכאי והוא כולו חייב. עכשיו בואו נתקדם. איך מוציאים את העם הזה ממצרים? מה צריך לעשות? הוא כבר הולך ומשתקע שם, הוא מאוד מתרגל למציאות הזאת. גלות מצרים נמשכה, רבותיי, 210 שנים. זה אומר שכבר נולדו נינים שסבא של הסבא שלהם כבר חי בשיעבוד מצרים. זה כבר מפסיק להיות משהו זמני ומתחיל להיות משהו קבוע. זה סכנה בכל הגלויות להתרגל. להתרגל למצב הנוכחי ולהתקשות לדמיין איזשהו מצב אחר. מישהו מאיתנו מדמיין מציאות אחרת לגמרי? כל אחד די מתרגל למסלול חייו באשר הוא. מאוד מאוד קשה לדמיין קדימה, להפוך את העולם, להפוך את העולם. הייתה לי אתמול פגישה עם איזה חבדניק, והיה לי ממש 5 דקות. כאילו הוא רצה משהו נורא דחוף ולא היה לי זמן. ואמרתי לו, יש לי 5 דקות, אתה מגיע עכשיו, הייתי באיזה בית קפה, אתה מגיע בין אתה מגיע 5 דקות. היה לי 950 עמודים לקרוא פשוט של אולמרט. אמרתי לו, יש לי 5 דקות, אז הוא כותב לי, אין בעיה, נהפוך את העולם מהר. כאילו, להפוך את העולם, זה מאוד מאוד ביטוי כזה של הרבי מלובביץ', נהפוך את העולם מהר. אבל באמת, אני לא קם בבוקר ואומרת, אוקיי, בוא נהפוך את העולם. אתה קם בבוקר, מכין סנדוויצ'ים לילדים ודואג לחוגים שלהם, ובסדר, לעבודה שלך וכולי, אתה מנסה להשתפר, אבל בקטנה, לא בגדולה. והרבי מלובביץ', לא סתם אמרתי שזה היה חבדניק שאמר לי, נהפוך את העולם מהר. הרבי מלובביץ' רצה להפוך את העולם, לדעתי, אחת ההבחנות הכי חזקות, הרי יש כל כך הרבה סיפורים על הרבי, מתעדים את זה גם, אנשים, כל מי שרק היה, מצלמים אותו, יש מאגר כזה מאוד גדול בחבד, וכל סיפור וכל פתק וכל מכתב ואיגרת וכולי. אחד האנשים, קבלו, שאני לא על כל ניתוחיו סומכת, ולא על כל מה שהוא מאבחן, אני הולכת, אבל אבחן את הרבי פשוט $1,000,000, זה שמעון פרס. שמעון פרס היה פעמיים, בשתי פגישות ממושכות, אצל הרבי מלובביץ', ונתן, לדעתי, ההבחנה אולי הכי חזקה עליו, הוא אמר, אני הבאתי את הציטוט המלא, הרבי ראה את העתיד באותה בהירות שבה כולנו רואים את ההווה, וזה תפקיד של מנהיג. שוב, זה משפט פרסי כזה, אבל הוא יפה. הרבי ראה את העתיד באותה מידה של בהירות שבה רואים את ההווה. מנהיג צריך לראות את העתיד. כמו שאנחנו רגילים מאוד להווה וזה מוחשי לנו, תדמיין ככה את העתיד. והוא ממשיך פרס. לכן הוא עסק בהווה שלנו ובעתיד שלנו באותה דחיפות, כי לא ניתן להפריד ביניהם. הוא היה סבור שכל הפרדה ביניהם מציבה סכנה. אתה רוצה לגאול את העולם, אתה רוצה להפוך את העולם מיציאת מצרים ועד היום, תראה את העתיד באותה מידה של בהירות שבה אתה רואה את ההווה. מה תמיד אומרים? בכל מיני זה לרווקות, לדמיין את החתונה, בעקרות לא עלינו, לדמיין, כן, יהיה לך ילד. זה לא סתם דמיון מודרך. לראות את העתיד באותה מידה של בהירות שבה רואים את ההווה ולהאמין, אפשר לשנות את זה, אפשר לשנות מציאות קיימת, אפשר לא להתקבע כל כך הרבה. אני חושבת שדיברנו על זה פעם, אני מרגישה שהשיח הציבורי שלנו הרבה פעמים קלו ולחוד בתוך אותה שרשרת. וגם אם אמרנו את זה, זה הולך ומחריף ממש, אפילו אם יש פה אחד שלא שמע את זה, בשבילו אני אספר את זה שוב, זה נורא חשוב המנגנון הזה, להפנים אותו לעומק, כי אם נמצאים פה אנשים שרוצים לשפר את מצב של עם היהודי ושל מדינת ישראל, לשבור את המציאות ולא להישאר כל הזמן באותה רמה שאנחנו נמצאים בה, חייבים להבין טוב את המנגנון. כי כאילו נדמה לנו שאנחנו כל הזמן עוסקים בנושאים נורא חשובים, עוברים מנושא לנושא, והנה זה טופל וזה טופל. אנחנו נמצאים בלופ של שרשרת אחת, אפשר לקרוא לה עונות השנה. שימו לב, השיח התקשורתי שלנו מתנהל לפי עונות. הנה עכשיו אנחנו בשיאה של העונה המשפטית.
מה זה אומר עונה משפטית? הוא ראש ממשלה, הולך לכלא. שבוע שלם כולם מדברים על זה. מה היה לנו קודם? העונה, אפשר לקרוא לה הימין הקיצוני. פעם בכמה חודשים זה עולה. תג מחיר, נערי גבעות, וזה יורד. אי אפשר לעסוק כל היום וכל הלילה בימין הקיצוני. וגם לא במשפטי. עולה ויורד. כשאולמרט ייכנס לכלא, תרשמו בפניכם, 15 לפברואר, בדקתי אתמול, זה וו אדר א', תבדקו. שוב יעלה הנושא המשפטי, ראש ממשלה נכנס מאחורי סורגי הכלא, אבל עד אז יהיו המון עונות. יש את הנושא הביטחוני, כמובן, שעולה ויורד. אפילו אם הטרור ממשיך, תשימו לב, אנחנו לא נעסוק בטרור חודשים. מדי פעם ניתן את הפוקוס ונוריד, אי אפשר כל היום. יש את הנושא הכלכלי-חברתי, פתאום מחאת המילקי, מחאת הקוטג', המחאה החברתית, מתווה הגז. מתווה הגז, מי יכול, אי אפשר לעסוק כל הזמן, אנחנו עוסקים ומורידים. מישהו יכול לעסוק במתווה הגז כל יום, כל יום? אולי קרן נויבך, כאילו, זה, אבל, לא, אני לא מכירה, אין דבר כזה, כאילו, לעסוק, לרדת, אז זה קצת מתווה גז, כי זה החברתי. מדי פעם יש את העדתי-תרבותי, זה מה שנקרא מירי רגב is in the house, מכירים את זה? פתאום זה מתחיל, השד העדתי מגיע, גרבוז אמר ככה, וקוטלר אמר ככה, וזה, והשד, וספרדים, ואשכנזים, ואליטות, וכיפוח, אז יש לנו את העדתי, ויש את הביטחוני, יש את המדיני, מדי פעם נתניהו ואובמה צריכים לריב, נכון? וקונגרס, ואיראן, ואיחוד אירופי, וחרמות, וכולי, אז יש לנו המון המון נושאים, תשימו, כמובן, דת ומדינה, איך שאני אשכח, דוסים, פעם בחודשיים, שלושה, איזה חרדי צריך לעשות משהו, איזה מתנחל צריך לעשות משהו, משהו צריך להיות על חשבון בונכם, הכסף, ההקצנה, הדתה, היהדות הזאת מפריעה לנו פה לחיות וכולי. וכך אנחנו חיים בעצם בין עונות. נורא חשוב לשים לב, מדיני, ביטחוני, הדתי, דתי, כלכלי, משפטי. ויש נושא אחד שרק הדור שלנו זכה בו. אין דור יוצאי מצרים לא זכה. רק הדור שלנו זכה, יש נושא אחד מכל הנושאים שבאמת זה זכות, אנחנו חיים בדור, בתקופה מיוחדת, ברוך השם. יש לנו מדיני, עדתי, דתי, ביטחוני, כלכלי, משפטי, חברתי, שרה נתניהו. אני מבקשת לשים לב למנגנון היטב. מהרגע שאתם יוצאים מהאולם, נא לשים לב, זה באותה עוצמה, כן? אובמה בקונגרס, זה דומה, שרה נתניהו. יש לנו עונות. ופעם בחודשיים יש איזה שרה נתניהו, נכון? ואז אתה כזה, כן, מה עכשיו? מה, מטפלת, הנהג, ואתה יודע, כאילו יש את המנגנון הזה, נכון? אז יש לנו טרור, ויש לנו אובמה, ויש לנו... אני מבקשת לקחת הרשימה ל-2016, עכשיו אוהבים לעשות סיכומי שנה. כאילו לפני שלושה חודשים לא סיכמנו את השנה באלול, כאילו פרויקטים, פרויקטים, סיכומי שנה, תשע"ה, כעבור שלושה חודשים, שוב צריך לסכם את הכל, האירועים ולטחון הכל מחדש. אז קחו לכם ל-2016, קיבלתם את כל הנושאים, רק הסדר קצת משתנה. והבעיה היא שהשיח נשאר ברמה הזאת. ומה שאומרת לנו הפרשה זה לא להתרגל, לא להתרגל, אפשר לשנות. זה לא צריך להיות וחוזר חלילה וחוזר חלילה וחוזר חלילה. כן, אובמה מירי רגב שרה, אובמה מירי רגב שרה, לא. אפשר להנד... אפשר לשבור את השגרה, אפשר ללכת למציאות חדשה יותר, יותר טובה, יותר מתקדמת. איך עושים את זה? הפרשה בעיקר אומרת לא לשקוע לשיעבוד, כל סוג של שיעבוד, לא לשקוע אליו. ואני חושבת שהדבר המרכזי שאנחנו רואים כבר אצל פרעה, בכלל כדאי מאוד להקשיב לפרעה, ממש. כל פסוק שאתם רואים שפרעה אומר, תקשיבו. רק לפני דקה ראינו שהוא הגדיר אותנו כעם. לא, זה שווה? עכשיו נמשיך לעוד ציטוט חשוב שלו בפרשה. הוא אומר לנו דבר מאוד עמוק, דווקא מהפה של פרעה יוצאים דברים מאוד עמוקים וחכמים. פרעה שם לב מה הדבר הכי חשוב שיש לבן אדם. והדבר הכי חשוב והכי יקר שיש לאדם הוא הזמן שלו. ופרעה מבין את זה, ושימו לב למהלך המדהים שהוא עושה כדי להשאיר אותנו בשיעבוד. באים אליו משה ואהרון והזקנים, איזה רעיון חדשני, העם הזה רוצה לחזור, יש לו ארץ, יש לו אלוקים, הוא רוצה לצאת מפה, שלח את עמי. פרעה לא אומר לא ולא. הוא יורד לשורש הנקודה, מאיפה באו להם רעיונות כאלה? חירות, שוויון, שחרור, מאיפה זה מגיע? היה להם יותר מדי זמן. כי נרפים הם, ככה אומר פרעה ליועציו, כשהוא אומר להם, תוסיפו להם משימות, עוד תבן, אל תיתנו להם תבן. הם יצטרכו גם לקושש, הם עכשיו הולכים לעבוד יותר קשה. למה? כי נרפים הם. על כן הם צועקים לאמור, נלכה נזבחה לאלוקנו. תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, ואל ישעו בדברי שקר. פרעה מנתח מדהים את המציאות של האדם המודרני והאדם במצרים העתיקה. אם יש לו... אם הוא מתחיל לצעוק כל מיני רעיונות, נלכה, נסבכה לאלוקנו, יש לך רעיונות רוחניים, זה כי אתה נרפא. אם נכביד עליך את העבודה יותר,
ועוד יותר תעשה עבודה, לא תוכל לשעות בדברי שקר. זה כמובן הכי מצחיק. מה שהוא קורא שקר, אנחנו קוראים אמת. כן? אל ישעו בדברי שקר, אתה שקר. מה שהם מדברים עליו הוא דברי אמת. אבל שוב, בהשקפת העולם של פרעו, אנחנו רואים את ההבנה העמוקה, שאם יש לבן אדם טיפה זמן פנוי לחשוב, הוא מגיע לתובנות רוחניות מאוד עמוקות. הוא מסוגל לשבור את התקרת זכוכית הזאת של הבינוניות ולצאת למציאות חדשה. ולכן פרעה אומר, תמשיכו לעבוד, תמשיכו להישאר עבדים, עכברים במעבדה. מה הוא עושה? ומה אומר פה רבי נחמן בצורה מדהימה? למה זה חשוב לקרוא את פרעה? כי זה גם אנחנו. רבי נחמן כרגיל לוקח את הכל אל הקורא, משהו מכנה האיש הישראלי. זה נורא יפה, תמיד יש כזה, מה ישראלי בעיניך ומי הכי ישראלי? רבי נחמן אומר, האיש הישראלי, בשבילו הוא כותב. אז בואו נראה את הביטוי הזה, ובכלל, איך רבי נחמן מנתח את האמירה הזאת של פרעה. וזה מאוד קשור אלינו. תכבד העבודה. מסביר רבי נחמן לקוטי מוהר"ן על הפרשה. כל מה שעבר על ישראל ביציאת מצרים ובקבלת התורה, ואחר כך, וכל המלחמות, לכבוש ארץ ישראל, עובר על כל אדם שרוצה לזכות לחיי עולם, שבהכרח יעבור עליו כמה מיני מלחמות בלי שיעור, ובכל עת שרוצה להתעורר ולהתחזק בעבודת השם, מתגברים בכל פעם יותר, ובפרט בהתחלה. רבי נחמן תמיד אומר, כל ההתחלות קשות, הכי קשה. כמו שהיה ביציאת מצרים. מה קרה? כי בא צדיק אמיתי, בחינת משה, ורוצה להוציא, לא בלשון עבר, לא רצה, רוצה עכשיו, רוצה להוציא את איש הישראלי מגלות נפשו, כל אחד וגלות הנפש שלו, והסיטרא אחרא, כן, השטן, הרוע, מתגבר עליו יותר ויותר ומכביד עליו עול העולם הזה והתאוות והפרנסה, עד שקשה עליו לזוז ממקומו לשוב להשם יתברך. בדיוק מה שקראנו, הם אומרים איזה רעיון רוחני, אופ, קחו עוד עבודה. וממשיך רבי נחמן, וכן ממש עובר, לא שם במצרים, על כל אדם, בכל זמן, וכל אחד יכול להבין בעצמו כל זה, לפי בחינתו וערכו. איך שעוברים עליו כמה עליות וירידות, כמה וכמה פעמים, בחינת גלות מצרים, כי עיקר הגלות הוא גלות הנפש, וכל הגלויות מכונות בשם מצרים. מי שמסיב לב לזה יכול לראות זאת בכל ההרפתקאות, והתלאות, וההצלות, וההרחבות, והישועות הנפלאות, העוברים עליו כל ימי חייו. כן? בכל ההרפתקאות, והתלאות, וההצלות, וההרחבות, והישועות הנפלאות, שיש לכל אחד פה באולם הזה, כל אחד יש לו רשימה כזאת, העוברים עליו כל ימי חייו. וגם עכשיו, בתוקף עריכות הגלות, והתגברות ההסתרה שבתוך ההסתרה, זאת שורה שדווקא כן הלחינו, ההסתרה שבתוך ההסתרה, והוא מסכם למי שלא קלט שפרעו ובני ישראל זה לא סיפור מהגן ולא סיפור היסטורי, אלא סיפור אקטואלי, כך הוא מסכם, וכן הוא בכל אדם ובכל עת ובכל יום ויום, גם היום. כלומר, כל הזמן אתה במלחמה על התודעה ועל הזמן הפנוי שלך ועל הרוח החופשית שלך ועל העצמאות שלך מול שטיפת המוח שמסביב של כל הבלבולים וכל הטרדות וכל האקשן וכל הסחות הדעת. מה שמר עליהם, אדני ישראל, מה יכול להיות הסוד, אולי גם לימינו, לצאת מהבלבול הזה? זה קטע שמצאתי בספר מחשבת שלמה, כתב אותו סבא של בעלי, של ידידיה, קראו לו הרב שלמה קוק, זכר צדיק לברכה. הוא מביא את המדרש הזה, הוא אפילו לא מוסיף עליו הרבה. עצם המדרש שאני לא שמעתי עליו אף פעם, נותן לנו את הסוד, איך אנחנו יוצאים מתוך כל השיעבוד ולא מתרגלים. אמרנו, כל המטרה היא לא להתרגל, לא להשתעבד. איך עושים את זה? את הסוד קלטו כבר בימי מצרים. אני לא הכרתי את המדרש הזה, והוא ממש ממש יפה לדעתי. הלך משה ואמר לפרעו, מי שיש לו עבד, אם אינו נח יום אחד בשבוע, הוא מת. ואלו עבדיך. מדבר איתו ביזנס, כלכלית. אתה רוצה שהם ימותו? הם צריכים להמשיך לבנות. אם אין אתה מניח להם יום אחד בשבוע, הם מתים. אתה חייב לתת להם יום אחד מנוחה. אמר לו, מה אמר לו פרעו? לך ועשה להם, כמו שאתה אומר, תעשה. הלך משה ותיקן להם את יום השבת לנוח. אוקיי, פרעו נותן לבני ישראל את השבת, פעם ראשונה לנוח. מקסים. מה הם עשו בשבתות? ממשיך המדרש. היו בידן מגילות שהיו משתעשעים בהן משבת לשבת, לומר שהקדוש ברוך הוא גואלן, לפי שהיו נחים בשבת. בשבת הם היו מוצאים איזה קלפים כאלה, איזה פתקים, איזה מגילות, וקראו כל מיני דברים.
אמר להם פרעה, תכבד על העבודה אנשים, תכבד העבודה לאנשים ויעשו בה, ואל ישעו. מה זה אל ישעו? אל יהיו משתעשעין, אל יהיו נפישין, נופשים, מלשון נפש, ביום השבת. מה היה להם פה? פרעה מסכים למנוחה גופנית. אתם, כמו בהמה, אתם צריכים להמשיך לחרוש ולבנות טיט ולבנים וקש. אז אני מסכים שתנוחו יום אחד, בשביל שביום ראשון תמשיכו לעבוד כמו מכונה, כמו רובוט, כמו בהמה. אני לא מסכים שתוציאו את המגילות האלה, מה זה? מה אתה מוציא לי פה? אתה לא תקרא עכשיו שום דבר. הקריאה הזאת תביא לך רעיונות למוח, אני לא מעוניין ברעיונות האלה. יש פרשן של המדרש, קראו לו הרב זאב וולף איינורן, והוא כותב על המדרש רבה, מה זה המגילות? תראו מה הוא כותב, מדהים, הרי עוד אין תורה, במה הם קראו שם? והמגילות, כן, הרי מגיע שבת, בני ישראל מקיבלים, זהו, אין את הנוגסים, אין את ה... עכשיו לכו, תנוחו באוהלים. מה הם עושים? כאילו, עיתוני פרשת שבוע, מה השבת שלמה, עכשיו הם באוהלים. מה הם עושים? הרב זאב וולף איינורן. המגילות האלה היו כל דברי ספר בראשית. מגילות של סיפורי אדם ונוח והמבול וסיפורי האבות וכל הנבואות מספר בראשית. עדיין אין להם פרשת שבוע מסודרת. למה? כי הם פרשת השבוע. אתם ספר שמות. עוד אין את ספר שמות כי הוא נכתב ברגעים אלה, נחקק בהיסטוריה. מה יש להם? כבר מתחילה להיות להם תורה. כבר מתחילה להיות להם התחלה של תורה, של ספר בראשית. יש להם מגילות כאלה, פתקים כאלה, זה עוד לא התורה עצמה, אנחנו שנים לפני הר סיני, אבל הם בשבתות יושבים ומה מקבלים מזה? הרוח אחרת, נשמה יתרה, רעיונות גדולים, גאולה. נו נו נו, לזה פרעה לא מסכים. הוא מסכים, וזה תמצית המאבק שלנו עם פרעה. האם אנחנו רק גוף או גם נפש? הוא מסכים למנוחת הגוף. הוא לא מסכים למנוחת הנפש, לשחרור מהשיעבוד הזה, לשחרור של התודעה. וזה אולי גם מסר לנו. שבת היא בדיוק היום לשחרר את התודעה, ואנחנו מכירים את זה. לא רק, אם זה היה נכון אז, זה ודאי נכון בעידן יותר טכנולוגי ויותר מקושר ומחובר, אבל זה באמת יום שבו אתה קורא את המגילות, כן? קורא את הפרשה, ועכשיו כבר פרעה הוא חלק מאותה פרשה, את מה שהוא לא רצה שהם ימשיכו לכתוב, הוא כבר חלק מההיסטוריה הזאת, וזה נותן לך את אותה קפיצה. מעבר ליום-יום ולמה שאמרנו, הבינוניות והפרוריות, ולשבור את זה, להאמין שאפשר לקדם את המציאות באמת באמת קדימה. ודור שראה את יציאת מצרים, ודור שראה את הקמת מדינת ישראל, יודע שאפשר אפשר לעשות מהפכות. אפשר. היו בימים אלה, יש כל הזמן אירועים לציון 25 שנים, לשבירת מסך הברזל. זה לא דבר שמישהו האמין שיקרה. בום, ביום אחד, קורסת ברית המועצות, מיליון יהודים עולים לארץ. מציאות יכולה להשתנות, צריך להאמין בזה, אבל הפרשה ממש אומרת, לא להתרגל לשיעבוד הנוכחי, אפשר לשבור אותו. אז באמת, אם ככה נסכם רק את הפרשה הראשונה של ספר בראשית, ווואו, יש כל כך הרבה נושאים שלא נגענו בהם, אין סוף, על שליחות ועל מנהיגות ועל הקדוש ברוך הוא, אהיה אשר אהיה, וכל כך הרבה דברים יש בפרשה שאפשר לעשות עוד שיעור שלם על דברים אחרים. אבל אם נחתום באמת את שלושת הנושאים האלה שנראים לי נורא רלוונטיים להשבוע, אז אנחנו לא עם נורמלי, כן? בזה פתחנו. ואנחנו עם איזשהו DNA שצרוף בנו עוד ממצרים, ואפשר, ואיך אמרנו, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה שנאמר. זה ממש צריך להיות איזה מקור כזה. ולא להתייאש מהדור וגם לא להתייאש מעצמנו, כי הכל מורכב מטוב ומרע, וכולנו, כל אדם וכל דור הוא כולו זכאי והוא כולו חייב גם וגם ולא או ואו, ויש פה איזושהי מורכבות. וגם לא להתרגל למצב מסוים, כי אפשר לשנות מציאות, לקחת אותה למקום גבוה וטוב יותר, לשמור על הזמן שלנו ועל התודעה שלנו ועל השבת שלנו, שנותנת לנו את היכולת לראות את המציאות ממקום יותר גבוה. אנחנו ניפגש פה בעזרת השם בשבוע הבא עם 7 מתוך 10 המכות, אז להתראות ותודה, ואפשר כבר להגיד שבת שלום ושלג נעים בעזרת השם. תודה רבה.